מה אתם עושים? השתמשו אותו! מה אתם עושים? הוא לא התנגד! הוא לא התנגד! מה אתה עושה? מה אתה עושה? לך מפה! מי אתה? מי אתה? לאן אתם לוקחים אותו? לאן אתם לוקחים אותו? בן אדם מבוגר! תראו מה אתם עושים! כמה אנשים הבאתם על בן אדם אחד? שואל, לא השחקת!